ערב טוב, כיף לראות אתכם כאן. אני אספר לכם סיפור קצר, סיפור מדהים, שיכול להתחרות בקלות באומנות החושים, אבל הוא סיפור אמיתי. הסיפור הוא סיפור על היקום, המרחב והזמן, והוא מתחיל לפני כ-14 מיליארד שנים, אז נוצר היקום שלנו במפץ גדול, התפשט, נוצר המרחב, נוצר הזמן, נוצרו גלקסיות, נוצרו כוכבים, כוכבי לכת, כדור הארץ, נוצרו החיים. כמה ממדים יש ליקום שלנו? אז זה די פשוט לענות על השאלה הזאת. עכשיו הפאונד, הלירה סטרלינג ירדה, אתם רוצים לנסוע ללונדון לעשות שופינג, צריך למצוא חנות, איך מוצאים את זה? צריך לסמן קואורדינטות, נקרא לזה נגיד אורך, רוחב, הגובה של החנות, תכף אני אפסיק, השעון, השעה של הקניות, ולכן אומרים שיש שלושה ממדי מרחב וממד אחד של זמן. אבל הזמן נראה לנו מאוד מאוד שונה מהמרחב, כי במרחב אני יכול לנוע קדימה, אני יכול לנוע אחורה, אני יכול לדלג. הזמן נראה ישות אחרת לחלוטין, הוא נע קדימה כל הזמן באותו קצב, אנחנו אף פעם לא נהיים יותר צעירים, אנחנו תמיד מתבגרים, הוא נראה אחיד לכולנו. בנוסף לזה, אנחנו מרגישים שיש עבר, יש הווה ויש עתיד. בעבר שלנו היו דינוזאורים לפני 200 מיליון שנה, בהווה יש סמארטפונים, בעתיד שלנו אולי יש טלפורטיישן שיקח אותנו מהר ממקום למקום. יש לנו גם תחושה טובה של עכשיו. עכשיו אנחנו בנמל תל אביב, יש לילה לבן, עכשיו יש מטאור שנופל על כדור הארץ באיזשהו מקום, עכשיו יש כוכב שמתפוצץ רחוק ביקום. הכל נראה מאוד ברור, וכל זה לא נכון. מה גילה איינשטיין? בשנת 1905 הוא היה פקיד במשרד פטנטים, וגילה דבר מדהים. נגיד שאני עושה ניסוי יחד איתכם. אנחנו מחליטים למדוד דקה על השעון, מתחילים ביחד, אני מודד דקה, אני עומד, אתם כאן, עומדים, לאחר 60 שניות דקה עברה אצלי, דקה עברה אצלכם, אני התבגרתי בדקה, גם אתם התבגרתם בדקה. אבל מה קורה כשאני מתחיל ללכת לכיוון שלכם או הולך אחורה? אז מסתבר שהסיפור הוא אחר לחלוטין. הזמן שעובר אצלי על השעון שונה מהזמן שעובר אצלכם על השעון. איך איינשטיין הבין את זה? הוא הבין שאנחנו לא נעים במרחב. אני לא הולך רק במרחב, אני נע גם במרחב וגם בזמן. כשאני עומד, השעון זז, אני נע בזמן. כשאני הולך, אני נע גם במרחב וגם בזמן. אבל ההליכה במרחב גונבת קצת מההליכה בזמן. והזמן הופך להיות איטי יותר. לא רק זה, הכיוון של הזמן קובע, העכשיו שלכם והעכשיו שלי לא יהיה אותו דבר. אם אני הולך לכיוון שלכם, העכשיו שלכם יהיה העתיד שלי ולהפך. איך אני יודע את זה? אז יש פרדוקס שנקרא פרדוקס התאומים. פרדוקס התאומים אומר את הדבר הבא. כך שני תאומים, אחד תשאיר אותו על כדור הארץ, את השני תשלח בתנועה מהירה לחלל ותחזיר אותו. מה יקרה? אם אתם מסתכלים בתמונה, אתם רואים מה שקורה. אחד נשאר צעיר, זה שנשאר על כדור הארץ, זה שחוזר הוא כבר נהיה קצת... זה שחוזר צעיר יותר, זה שנשאר על כדור הארץ קצת קרח. עבר אצלו יותר זמן. בגרסה הנשית של זה, זה אותו דבר. שולחים תאומה, אתם מסתכלים על השעון, אתם רואים ש... עובר פחות זמן אצלה בחלל, היא חוזרת, היא צעירה יותר, אחותה כבר התבגרה. נשמע לכם שאני מספר לכם סיפור דמיוני, כי מעולם לא קרה שטסתם וחזרתם יותר צעירים, תכף תבינו למה. כדי לחשב את האפקט הזה, פיתח איינשטיין את תורת היחסות הפרטית, שהיא בסך הכל מבוססת על אלגברה של בית ספר תיכון, או אפילו חטיבת ביניים, אבל יש בה היגיון ושכל רב, והיא מאפשרת לנו לדעת בכמה אתם תהיו יותר צעירים. וזה תלוי במהירות. אם אתם נוסעים שעה במכונית וחוזרים, אתם באמת יותר צעירים. אבל בחלקיק כל כך קטן של השנייה, חלקיק מביליונית השנייה, אתם לא יכולים למדוד את זה, גם לא יכולים להרגיש את זה. גם כשאתם טסים במטוס, אתם בסך הכל חוזרים צעירים בכמה ביליוניות השנייה. זה לא אפקט גדול, אתם לא מרגישים את זה. אבל אם אתם יכולים לבחור לטוס בחללית, שטסה פה בחרתי במהירות של 99.5% ממהירות האור. מהירות האור היא מהירות מאוד גדולה, הכי גבוהה שאפשר להגיע אליה, 300 אלף קילומטר בשנייה. חללית כזאת לא קיימת אצלנו היום. זאת חללית שהיא פי 20 אלף יותר מהירה מהחלליות שיש היום. אבל בעתיד היא תהיה.
ואם תצאו לטרק בחללית כזאת של שנה בחלל, כשתחזרו לכאן על כדור הארץ עברו 10 שנים. איך אנחנו יודעים שזה נכון? אפשר למדוד את זה. יש שעונים מאוד מדויקים שנקראים שעונים אטומיים, שמסוגלים למדוד ביליוניות השנייה. הם מבוססים על רמות אנרגיה מאוד מדויקות של אטומים, וכבר לפני 45 שנה עשו את הניסוי הזה. לקחו שעון אטומי, שמו אותו על מטוס, נתנו לו לנסוע, ללטוס, השוו אותו לשעון שנשאר על כדור הארץ. כשהוא חזר, הוא היה יותר צעיר, בדיוק בשיעור של החישוב שאיינשטיין ניבא. יש דרך נוספת לעשות את זה, לבדוק שזה נכון. במאיצי חלקיקים. בז'נבה יש מאיץ חלקיקים גדול, מתחת לאדמה, שם מאיצים חלקיקים במהירות מאוד גבוהות, קרובות למהירות האור. והם עושים התנגשות. כשהם מתנגשים, נוצרים חלקיקים שמתפרקים. אנחנו יודעים כמה זמן החלקיקים האלה צריכים לחיות, ואנחנו רואים שהם חיים הרבה יותר זמן, לפעמים פי מיליון. אם היו לוקחים אתכם ומכניסים אתכם למאיץ הזה, והיו מסובבים אתכם במהירות שהחלקיקים שם נעים, הפרוטונים, שזה מאוד מהר, הם עושים את ההיקף של 27 קילומטר 10,000 פעם בשנייה. אז אתם הייתם חיים למעלה מחצי מיליון שנים. לא 80 שנה, למעלה מחצי מיליון שנים. הייתם מקבלים סחרחורת גם. זה הביא את איינשטיין לתובנה הבאה, שהזמן הוא אשליה. אין דבר כזה עבר, הווה ועתיד. העבר, הווה ועתיד הוא תלוי באדם. היום ביקום יש אדם, יש יצור שנוסע בכיוון שלנו, וההווה שלו זה העתיד שלנו. ויש אחד שנוסע בכיוון ההפוך, וההווה שלו זה העבר שלנו. הכל פרוס. העבר שלנו לא נעלם, גם העתיד שלנו קיים. ולכן אתם יכולים לראות את הכל כמו במרחב. אתה יכול לנוע קדימה, קדימה זה קל אגב לנוע, הראיתי לכם איך, תיסעו בחללית, תחזרו, אתם תנועו קדימה בזמן. אחורה זה קצת יותר מסובך, אולי גם לא אפשרי. אבל הכל פרוס. אין הבדל בין החלל והזמן. אחרי שאיינשטיין פתר את הבעיה הזאת, הוא התפנה לבעיה יותר מסובכת. ופה פיתח את תורת היחסות הכללית. תורת היחסות הכללית מתייחסת לשדה כבידה, כמו כוח המשיכה של כדור הארץ שמושך אותנו. ומה שהוא הבין, זה שמה שהאנרגיה ומסה עושה לחלל והזמן, זה להקם אותו. להקם אותו בצורה כזאת, שכוח הכבידה מעט את השעונים. אם תשימו שעון על כדור הארץ ושעון גבוה, הם יהיה ביניהם הפרש של זמנים, השעון על כדור הארץ יהיה יותר ויותר איטי. היום יש שעונים כל כך מדויקים, שעונים אופטיים, שאם אתם תלכו איתם מעל האדמה, אתם תוכלו לזהות שדה נפט, שצפיפות שלו היא קצת שונה, ולכן שדה הכבידה שם הוא יותר חלש. והפאנצ' ליין, חור שחור. מה זה חור שחור? ביקום יש יצורים כאלה, מאוד צפופים, שנקראים חורים שחורים. אם הייתם לוקחים את כל כדור הארץ, דוחסים אותו לגודל של יותר קטן מכדור פינג פונג, הייתם מקבלים צפיפות של חור שחור. בגלל שהוא כל כך צפוף, יש לו כוח משיכה עצום. כאלה חורים שחורים יש הרבה ביקום. בגלקסיה שלנו יש אחד מאוד גדול שיש לו שמסתו כמה מיליונים של מסת שמש. כשאתם מתקרבים לחור השחור, הוא מעט את הזמן יותר ויותר. עכשיו, כשאתם מגיעים לשפה של החור השחור, זה המקום שממנו כבר אי אפשר לחזור אחורה, הזמן קופה מלכת. זאת אומרת, מבחינת הצופה מבחוץ, מבחינתנו שמסתכלים, שנייה שתעבור אצלכם, בהתחלה תהיה מיליון שנים כאן, אחר כך מיליארד שנים וכן הלאה וכן הלאה. אז מה למדנו? למדנו דבר ראשון, שהזמן הוא יחסי. אם אתה בתנועה, הזמן עובר עליך יותר לאט, ולכן בעתיד, כשמישהו כמוני יצא לתת הרצאה בלילה לבן בגלקסיה אחרת, הוא ישאיר את הילד שלו עם בייביסיטר, כשהוא יחזור, הילד יהיה באוניברסיטה. יצטרכו להתמודד עם הבעיה הזאת. הדבר השני שלמדנו, אין דבר כזה עבר, הווה ועתיד. העבר שלנו הוא עכשיו הווה של מישהו אחר, במקום אחר בגלקסיה, וגם העתיד שלנו הוא הווה של מישהו אחר, תלוי בכיוון התנועה שלו. והדבר השלישי שלמדנו, זה שאם אתם רוצים לחיות אינסוף זמן, תתקרבו לאופק של חור שחור, הבעיה הוא יקרא אתכם לגזרים. מה אני מאחל לכם? הווה מוצלח ועתיד מדהים. תודה.